בנינו מגדלים וניצחנו את הבריטים. איפה נתיישב עכשיו? נתיישב עכשיו. הולכים ומחפשים את הגלים שלנו מחזירים. איפה נתיישב עכשיו? נתיישב עכשיו. יש לנו חומה וליד המגדל, פה לפעמים קשה ולפעמים קל. בא לבריטים מלחמה ואנחנו לא מבינים על מה. אם כל החניכים כאן לא יהיה שממה. הדלת אלופים, אבבים תותחים, ביחד עם העיים, בטוח מנצחים. ביער כפר החורש זה חיים משוגעים, בבני המושבים זה חוויה של החיים. איך בנינו כל היום, בנינו כל הלילה גם, וסיכמנו שזה זמני, אבל בסוף תירנו אותם. כל 10 ימים ריספקט, חברנו מחנה, לוהט, והקמנו יישובים. פרויקט. On and off, יום אחד פאוז, יום פליי. יום אחד מדבר, אבל יום אחרי. בנינו מגדלים וניצחנו את הבריטים. איפה נתיישב עכשיו? נתיישב עכשיו. הולכים מחפשים את הגלים שלנו מחזירים. איפה נתיישב עכשיו? נתיישב עכשיו. מחנה ד' ו' 2025 חומה ומגדל!